אקספרס. סלח לי, סלח לי, רגע, רגע, מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? זה, אתה יודע, ליטר ביטחון. אתה לא סומך על אנשי הביטחון שיניקו לך את הביטחון המקסימלי הדרוש? סומך, סומך, בטח אני סומך. אז למה אתה מביא אמצעי ביטחון פרטיים? אבל אם במקרה אני אצטרף... אדוני, אתה עונה לי? עשה לי טובה, כנס פנימה. חוצפן. הופה, הופה, מה קרה? אני זקוק לאמצעי ביטחון שהחרמת לי קודם. למה, מה קרה? אני צריך, אתה יודע. איפה מצאת אותה? פה? מה הבעיה? תן לי את מה שאני לקחת לי קודם. תגיד לי, אתה עברת הכשרה של איש ביטחון מתאים? לא. אתה יודע לטפל במקרים כאלה? לא. לא, אז בקש לך להתרחק, לעמוד כאן בצד. לעמוד כאן בצד. למה? אדוני, את בואי איתי. לעמוד כאן בצד ואני תכף חוזר. בואי איתי. כן, בטח. מה זה? מה סטיקן? מה זה זה? מה זה? זה שעון. מה זה זה? מה זה? זה ווקמן, אתה עושה לי חידון כאן או לא? לא, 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 אני חושב שאלה. סליחה, סליחה גברת, סליחה. מה זה? זה תאונה וזה גפורים, לא מבין איך זה בעיה. סליחה, סליחה. מה זה? נעשה לו את היבט, אתה רוצה להטריף אותי? תגיד לי, אתה רוצה לראות מה שאני עושה מכל אלה? אתה חושב שאני טמבל? אתה חושב שאני אהבל? אני אמרתי לך משהו. כן, רד איתי שנייה לרצפה. רד איתי שנייה לרצפה. אדוני, זה ממש לא קונבנציונלי. רד שנייה בבקשה לרצפה, שים את הכל כאן. שים את הכל כאן על הרצפה. מה אתה עושה? מה אתה עושה לי ירוק? אני אראה לך מה אני עושה, יחתוך לי נייר צלוטט. אומר לי פה את כל הגפורים. אתה לא פותח לי את הטונה. תראה מה אתה עושה לי, אתה פותח לי את הטונה. אדוני, אתה לא תגיד לי מה לעשות. לא נורמלי, אתה פותח לי את הטונה, הורס לי את הווקמן, צריך לי עם הסלוטייפ. שוטר! אתה קורא לי גם לשוטר עכשיו? כן, אני חושב ששוטר יראה את זה. אני רוצה שוטר יעץ, תעמוד למשל. כן, מה הבעיה? מה שי? שוטר, הבן אדם הזה מטורף, הוא לוקח לי את כל הדברים. תראה מה עושה לי כאן. אה, שיפי, עט, ווקמן, מסטיקי, מסריק. ג'י, אה, יופי, תראי ג'י, ג'י. בחיים לא רואים דבר כזה, איזה יופי. איזה... תראי, ככה שיעה שלו את ג'י? ג'י מדהים, מדהים. אה, שעו עלו, אה? אה, כפי שעו, תראי מה זה. שש, חמש, יפי, ארבע, שלוש, שתיים, יחו! איזה בום, הילייטר ללייים, שי הילייט או טוף ללייט?